לפעמים הגיבור האמיתי של סיפור הוא לא בן אדם, לפעמים זה מקום, והפעם אנחנו הולכים לצלול עמוק לתוך נווה מיכה, היישוב המדברי שהוא הלב הפועם של הרומן עיר אנשי החול. זה בעצם סיפור על מקום שנולד מתוך תקווה, חי על פחד וכמעט מת בתוך כאוס מוחלט. אבל רגע, שנייה לפני שקופצים פנימה, אזהרה קטנה, או האמת, די גדולה. אנחנו הולכים לפרק פה את כל הסיפור של נווה מיכה, מההתחלה ועד הסוף אמר. אז אם עוד לא קראתם את הספר ואתם לא רוצים שירסו לכם, זה הזמן לעצור. לכל מי שנשאר, יאללה, בואו נתחיל. המשפט הזה, וואו, הוא פשוט תופס את כל ה-DNA של נווה מיכה. יש פה הכל, ההיסטוריה, המיקום ובעיקר הפסיכולוגיה. זאת קהילה שהזהות שלה נבנתה על פרנויה, על התחושה התמידית שהעולם בחוץ הוא אויב, והתחושה הזאת היא המפתח לכל מה שעומד לקרות. אוקיי, אז כדי להבין את נווה מיכה צריך קודם כל להבין את הגדרות שלה. ולא, אני לא מדבר רק על אלה שעשויות ממתכת ובטון, אלא על ההגדרות שנבנו לאנשים בתוך הראש במשך עשרות שנים. אז נווה מיכה הוקם אי שם בסוף שנות ה-40, מין אי של שפיות בלב שום מקום, מקלט לפליטים. אבל מה שפעם היה מקור של ביטחון, הבידוד הזה, הפך עם הזמן למשהו אחר, למשהו חונק. הגדר הגבוהה שמקיפה את היישוב היא לא רק מחסום פיזי, היא סמל. סמל לניתוק, לחשדנות, לתחושה הזאת שאנחנו פה והם שם. טוב, בואו נעשה רגע צעד אחורה בזמן לתקופה שלפני שהכל התפוצץ. איך נראו החיים הנורמליים האלה בנווה מיכה, ומה הייתה נקודת התרופה האחת, הקריטית, שהחזיקה את כל המקום הזה על הרגליים? ובכן, זה די פשוט. אם הכלכלה של נווה מיכה הייתה פיצה, אז היה לנו סלייס אחד ענק, ש80% מהפיצה שכתוב עליו מפעל טייפן. וכל השאר, פירורים. במשך עשרות שנים, היישוב כולו, כל כולו, נשען על מעסיק אחד ויחיד. טייפן היה הכל. הוא לא היה סתם מקום עבודה ל2,000 תושבים. הוא היה הלב הפועם של הקהילה. הוא קבע מתי קמים בבוקר ומתי חוזרים הביתה. הוא קבע אם יש כסף במחולת ואם יש מצב רוח טוב. כל עוד המפעל עבד, נווה מיכה חיה ונשמע. אבל מה קורה כשמנתקים את הלב מהגוף? אז איך מגיעים לנקודת השבר? הנה ציר הזמן, ממש בקצרה. זה מתחיל כמקום שקט, אבל בשנות ה-90 משפחות פשע משתלטות ומוסיפות למקום תדמית קשוחה. ואז, ממש לאחרונה, מגיעה המכה. ההודעה פתאומית, בלי שום הסבר, מפעל טייפן נסגר. והסגירה של המפעל? זאת הייתה רק האבן הראשונה בדומינו. מכאן הדברים מתחילים להידרדר, ובמהירות שאף אחד לא יכול היה לדמיין. נווה מיכה צוללת לתוך סיוט. זה מתחיל בהפגנות שזה הגיוני. אבל אז, כדי להכיל את המצב, נועלים את שערי היישוב. ובמקום להרגיע, קורה ההפך. מוטל הסגר צבאי מבחוץ. פתאום, כוחות צבא מקיפים את נווה מיכה מכל כיוון, ובתוך ימים בודדים, המקום ננעל, נאטם. אף אחד לא יוצא, ואף אחד לא נכנס. ופה הסיפור לוקח פנייה ממש אפלה. כי מה באמת קורה כשאתה נולע קהילה שלמה מבחוץ? התשובה היא, שאתה מגלה שהמפרצות האמיתיות כבר היו בפנים כל הזמן. וזה, אתם יודעים, הקטע הכי נורא בכל הסיפור הזה. האירוניה המרה. המקום שתמיד, אבל תמיד, פחד ממה שנמצא בחוץ, מגלה שהאויב הכי גדול שלו נמצא ממש אצלו בבית. הגדר שהייתה אמורה להגן עליהם, הופכת לקיר של כלא, והתושבים הופכים להיות גם האסירים וגם הסוהרים של עצמם. אז איך יוצאים מכזה סיוט? איך קהילה שכמעט השמידה את עצמה מוצאת את הדרך החוצה? ובכן, הפתרון מגיע מהמקום הכי לא צפוי, והוא חושף את האמת המטלטלת מאחורי כל הטירוף הזה. זוכרים את הזיהום הזה? אז זה לא היה וירוס, וגם לא חיידק. עמוק עמוק במעבדות הסודיות של מפעל טייפן, פיתחו חומר ניסיוני, סוג של חול מהונדס שהיה אמור להיות נשק לשליטה מוחית. החומר הזה דלף, בכוונה או בטעות, והתפשט בכל היישוב. הוא זה שגרם לאנשים להשתגע. המפעל שהיה מקור החיים של נווה מיכה, היה גם מקור המוות שלה. וברגע שהסוד מתגלה, הכל קורה ממש מהר. בתוך המפעל יש עימות דרמטי, והמקור של החול המדבק הזה מנוטרל. כמעט באותו רגע, בצירוף מקרים שנראה כמו נס, הכוחות הצבאיים שהיו בחוץ פשוט נסוגים. יום למחרת, הצבא שלנו פותח את השער הראשי ממש קצת, ומתחיל להכניס עזרה רפואית. יש קרן אור ראשונה באפלה. אבל נווה מיכה של אחרי היא לא אותה נווה מיכה. היא מקום שונה לחלוטין. מיישוב מתפקד, גם אם מבודד, היא הפכה למקום מצולק, טראומטי. הכלכלה שלה הרוסה לחלוטין, המועצה המקומית התפרקה, ועכשיו היא תחת פיקוח צבאי. מה שהיה פעם קהילה, הוא עכשיו אוסף של שורדים. ואי אפשר לשכוח את המחיר האנושי, שהוא פשוט בלתי נתפס. זה לא רק האנשים שמתו בתוך היישוב במהלך הכאוס.
המון אנשים ניסו לברוח החוצה, בייאוש, ופשוט לא שרדו את הדרך. הם ברחו מהאלימות שבפנים, ישר אל תוך שדות מוקשים ושטחי אש. והסיפור של נווה מיכה לא באמת נגמר עם פתרון קסם. הוא נגמר עם שאלה ענקית, שאלה מהדהדת. איך ממשיכים מפה? איך קהילה שלמה בונה את עצמה מחדש אחרי שהתפרקה לחלוטין? איך בונים אמון במקום שבו האדמה עצמה ספוגה בכאב? זו שאלה שנותרת פתוחה. אם הניתוח הזה ריתק אתכם וגרם לכם לחשוב, אתם יודעים מה לעשות, תנו לייק, יירשמו לערוץ, כל הדברים הטובים האלה, כדי שלא תפספסו את צלילות העומק הבאות שלנו לסיפורים שמאחורי הסיפורים. נתראה.